התחלנו. 1, 2, 3, 4, מתי להפסיק? ברכות, אפשר להתחיל? יאללה. ברכות איחולים ומילות געגועים. כל אפרת, נדב, נוגה ואייל אהובים. כולנו כאן איתכם, חוגגים את אירוע בר המצווה של נדב שלנו האהוב. אז טיפה דמיון והרבה רצון טוב. יחד איתכם נעלה לתורה, נניח תפילין ונשמע את הדרשה. אנחנו משקיפים אליכם רחוק אל מעבר לים, ואתם רק דמיינו. שאנחנו שם. התחדשנו גם בבגדי ים. אנחנו מתכוונים להיות על הספינה גם ולהיפגש. בקיצור אנחנו איתכם. וזה מה יש. לא, וזה מה יש. זה מה שיש. וזה מה שיש. לא נורא. ממשיכים. ברוח החגיגה הבאה אלינו לטובה. עוד פעם. וברוח החגיגה הבאה לטובה. כמה איחולים. כמה איחולים ומילות ברכה. נדב אהוב, נער מוכשר, נדיב, רגיש, חכם וישר. שחקן, איש של במה, חקיין ומצחיק, קומיקאי מלידה. גם תופים בעבר על גיטרה פורט ברגישות. בעל אוזן מוזיקלית, דעתן בוגר ובעל ידע. שלא לדבר על זה שאתה חתיך משגע. אי אפשר ממש להתעלם. אתה פשוט שווה לב. בך כל אחת בקלות מתאהב. שתצליח בדרכך, שתהיה מאושר. תהיה מוקף תמיד באהבה ובתמיכה, שתצמח למקום שהשלווה בו שוררת, שתמיד תהיה בך, תהיה בשגרה נהדרת שלך. קום תהיה כל מה שבא לך, כי בשבילנו אתה תמיד מלך העולם. קום תהיה כל מה שבא לך, כי בשבילנו אתה תמיד מלך העולם. קום תהיה כל מה שבא לך, כי בשבילנו אתה תמיד מלך העולם. להדר, נוגה ואייל האחים המקסימים. רק שנייה. לקובי ואפרת ההורים הגאים מכולם. רק נחת ואושר. בריאות טובה, ים אהבה. ורק שמחות, אוהבים כולנו. מאוד מתגעגעים. מאוד מתגעגעים. זה מה שנקרא, זה יהיה... זה יהיה יישמע מאוד מעולה. זה טיפה שלנו. ברכות איחולים. מדי פעם, פשוט תציג. כן, מדי פעם תסתכל. איזה כבוד יש. בואי נעבור, זה תפילין של אבא מהבר מצווה. תתפלל. בוא נתפלל. תתפלל. תתפלל. אתה מתפלל? זה יצא. אנחנו לא, ועוד. רחוק אל מעבר לים. גם בבגדי ים. עכשיו יש לקובי ואפרת, ההורים מגיעים כולנו. לא, זה לא הסדר הנכון. נו. זה לא הסדר הנכון. עפי הכובע. אל תזוזו רגע. רגע, עפי הכובע. לא כובע, איזה זה כובע? כיפה. זה כיפה גרוזינית. תסתכלי. הגאים. אין לי ידיים. פונים עליך! תדעי מה לסדר, מה למחוק שם.
מתגעגעים. מתגעגעים אליכם! אוהבים! ביי! מזל טוב! מזל טוב!